לפני שנה וחודשיים נכנס למשפחה שלנו, אפשר להגיד בסערה, חתול בשם טייגר. טייגר אימץ אותנו, אנחנו לא אימצנו אותו. הוא בחר בנו. טייגר היה בן משפחה, ילד נוסף. נתנו לו את היחס הכי לבבי שיש, את האוכל הכי טוב שיש, וגם אפשרנו לו, בגלל שהסביבה הייתה פתוחה, לטייל בחוץ כרצונו ולהיכנס לבית כרצונו. נאלצנו לעבור דירה, עברנו דירה ברוך השם, קנינו בית יותר נכון, ועברנו לבניין. מה שפחות טייגר בעצמו אהב, הוא מאוד רצה את הבחוץ ואת הטבע, וכמו כל בן בית שהוא חופשי, גם נתנו לו את החופשיות הזאת. וטייגר ירד למטה ל10 דקות, ומישהו רע נתן לו משהו, ומזה טייגר לא יצא. טייגר שלנו נרצח בדם קר. למזלנו הרב, טייגר היה עם החתולה שלנו, מילקי. ב60 יום אחרי המוות של טייגר, נוצר לנו הקסם הזה. קראנו לו פיקאצ'ו, והוא פיצוי עולם. אני לא יודע אם עולם, כי את טייגר לעולם לא נשכח. נולד לנו ובא בסערה לחיינו, ואנחנו מאוד שמחים על זה. אנחנו ניתן לו את היחס הכי טוב שיש בעולם, ואנחנו נשמור עליו הכי חזק שיש, והוא ימשיך את הדרך של אבא שלו, שהביא אהבה לעולם, שמחה ואושר. אז פיקאצ'ו, שיהיה לך במזל טוב בעולם הזה, ואנחנו איתך לאורך כל הדרך.